כאן אני בסרטון חדש, והיום אני כאן עם נועה. נועה, תגידי שלום. היי. היום אנחנו הולכים להראות לכם איך אנחנו נעשה מצגת מאוד יפה, ואז יאללה, בוא נתחיל. שלים ושלים, יאללה. קודם כל, זה עריכה, זה מצגת וזה מצלמה. הקישור לאפליקציה הזאת יהיה קו בצלו של הסרטון. אז צריכים לעשות פשוט תמונות. זאת אימא שלי חדום שלך. חבר, תעשי את זה רק פעמי. אפשר לעשות עוד כמה תמונות שאתם רוצים, אבל זה לא כזה משנה. בואו נחזור לכם שנסיים את כל התמונות. חבר'ה, אז אנחנו חזרנו לכם אחרי שעשינו את התמונות. עכשיו נעשה וי. ועכשיו צריכים לבחור מוזיקה. הוא אמר על המצגות שאת עושה. אז הנה, טוב, אז עכשיו אנחנו עושים שמירה פה. עכשיו אנחנו נראה לכם שזה יטען עד הסוף. אוקיי, אז זה טען, ו עכשיו נשתף את זה. נא לא לראות לי מספר הטלפון. נשתף את זה לביתר. נשלח לו. נשלח, וזהו. זה הסרטון שלנו, אני מקווה שנהנתם, מקווה שאהבתם, מקווה שחמתם. אז ביאללה, ביי.